בשלטר איתי ורד בתל אביב. יש אור. יש אור, כן ינון, כן מירב, האור חוזר לתל אביב, בניין העירה כאן לידינו שוב מואר, עזריאלי ברקע חזר להיות מואר, אבל רק לפני שעה וכמה דקות, בשעה 8, בואו נראה מה קרה. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, קבל! זה היה לפני שעה, קצת יותר. מחברת החשמל מוסרים לנו שירדו בעצם 20 מגוואט חשמל, זה 3% מהצריכה. זה הרבה, זה מעט, האמת זה לא כל כך משנה. למעשה יום כדור הארץ, שעת כדור הארץ הזאת שמתקיימת ב-20 מדינות, ב-20 ערים בעולם, מטרתה להגיד לנו צריך לא רק לחסוך בחשמל, אלא גם לחשוב איך עושים את זה אחרת, איך משתמשים פחות בגזים שמזהמים את הסביבה, איך פחות מזהמים באמצעות ייצור החשמל את כדור הארץ שלנו, שכמו שאנחנו יודעים האמצעים שלו הולכים ומתקלים. איך עושים את זה? כאן על הבמה מאחוריי הייתה הופעה של כנסיית השכל, איך מפיקים הופעה של להקת רוק כבד בלי חשמל, פשוט מאוד, אמצעי חשמל אלטרנטיביים. לא רחוק מכאן היה גנרטור שהופעל על ידי שמן צמחי. למעשה כל שאריות הפלאפל בימים של תל אביב, אל תתפלאו אם יהיה מחסור בפלאפל בימים הקרובים, אבל בעיקר על הבמה כאן היו 24 עמדות של אנשים שדיוושו, פשוט עשו ספינינג עם הקולות של כנסיית השכל ברקע. הם ייצרו את החשמל והוכיחו לכולנו שאם רק אנחנו רוצים ואם רק טיפה מתאמצים אפשר לדאוג לכדור הארץ. הנקודה, לא מספיקה שעה אחת בשנה כדי שנעשה את זה, צריך הרבה יותר. תודה איתי. תודה. האמריקנים צריכים לחסוך בכיסא חשמלי, זה גם כן המון אנרגיה. אנחנו עדיין בתל אביב עם דוד